באיזשהו שלב בחיים, אמרתי לעצמי, בוא נשים רגע הכל בצד. מה אני רוצה לעשות? הדבר שעלה לי לראש, משום מה, הייתה המילה סוסים. נכנסתי לאינטרנט, וחיפשתי חוות סוסים בראשון. התוצאה שקיבלתי הייתה עמותה לשיקום חיות גדולות, חוות גני. ומאז, אני כבר כמעט כשנתיים מתנדב שם. אם האבד שלך זה לא נורא, כן? לא יכול לשגע אותך חזק. ברגע שאתה מוכר שאתה מבין גדול. תביא את הבנות, תפתח להם את לך תגיד להם, תביא את הבנות, בואו נתחיל לקרוא את התאים האלה. קוראים לי קורן. אני מכיר את החווה בגלל שאני עובד במקום הזה, מתנדב כאן. כמה זמן אתה עובד פה? נראה לי לפני 16 שנה. 16 שנה? בן כמה אתה? 5.5. כשהייתי תינוק ונולדתי, אז הייתי קצת יותר גודל. הייתי בן 2, ואז אבא שלי לקח אותי לחווה לכאן, למקום הזה. אתה מכניס אותי איתו? תודה, טל. תגיד לטל תודה. תודה, אמרתי. זה סוס שלא היה מסוגל ללכת. הוא התחיל לרוץ. אני יודע. בוא, תראה הוא שמח. בוקר טוב, קוראים לי קובי, אב ל3 ילדים. אחד מהם זה קורן. אחד מהם זה קורן. בגיל 10 אני הגעתי לאיזושהי חוות סוסים שההורים שלי נקחו אותי. ומשם ככה התגלגלו על דברים ונכנסתי לתוך העולם הזה של הסוסים שנקרא עולם הסוסים, שזה עולם שאי אפשר לתאר את זה במילים. והגעתי לפה פעם אחת עם קורן ומורי, ואחר כך עוד פעם, ואחר כך עוד פעם, ואחר כך עוד פעם. פשוט זה משהו כזה שבא מהבפנים, ואתה רוצה רק לבוא לפה. כאילו היום, ביום שבת אני קם יותר מוקדם מאשר ביום רגיל שאני הולך לעבודה. כל המטרה שלנו היום היא לקחת סוסים, ולא משנה מה, המצב שלהם מבוגרים, פצועים, חולים, אנחנו לוקחים ומנסים לעזור להם, לתת להם חיים, בשביל שלא יהיו מעדן לאריות ובגן חיות. אז אתה יודע, מאוד נשימה של סוס, זה גם ככה משהו מאוד מאוד שעושה לי טוב, כאילו אני רואה את הסוס הולך ומשתפר, זה משהו שמאוד מאוד ממלא אותי ואותנו בעצם, את כל החבר'ה שיש פה. כיום יש לנו בערך 20 מתנדבים שמגיעים באופן קבוע לעזור, לנקות, לרכב על הסוסים, להוציא את הסוסים. הם עושים עבודה מאוד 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 טובה ומאוד חשובה גם לסוסים, גם לחווה וכל ההמשכיות שתהיה פה בעצם. אנחנו בחווה 3 חודשים. איך שמעת עליה? החברים שלי אמרו לי שיש חווה, אמרו לי בוא לשטח, באתי, ואז הם אמרו לי שאני יכול להתנדב שם, והתנדבתי. מה אתה עושה פה? אני עוזר. מתנדב. במה? אני עוזר לך לסוסים. מנקה סוסים. מנקה תאים של סוסים.
חוזר ורוכב לפעמים. אתה אוהב לבוא לפה? כן. למה? מה? למה? להתנדב, כי זה כיף להתנדב. ולעזוב. אתם אוהבים חיות? כן. אני אוהב רק סוסים. רק שהוא מפחד מהכלבה הקטנה הזאת. יש לי סוסה אחת שיש לה מחלה באזור הפה, יש לה פצעים כמו אבסס בתוך הפה, זה מאוד מאוד מדבק. אז החלטנו להפריד אותה והיא כרגע בבית חולים, היא כבר שבוע שם, היא מקבלת את כל מה שהיא צריכה, אוכל, מים, טיפולים אנטיביוטיים, ואני מאחל לה רפואה שלמה ושבעזרת השם תחזור אלינו כי היא סוסה מדהימה, קוראים לה לילה. וואו, וואו, וואו.